תשעה מיליון? אנחנו בדרך כלל. ארבעה מיליון. גם אנחנו הפסקנו לספור את החצי. לכו להתחסן. אנא מכן, תעשו זאת עכשיו, לא בדרכון ירוק, שום דרכון. אנחנו יכולים לצאת לגמרי אם 570 אלף איש ילכו להתחסן. לכו להתחסן. זה המסר שלי. תודה רבה לכם. עכשיו, אדוני ראש הממשלה, עם ההקלה בקורונה, אנו מתמודדים עם מצב חדש, פוסט-קורונה, בה המחלימים מתקשים בעשיית פעולות יומיומיות פשוטות. לשם כך, נזקקים הם למיטות בית חולים, למנוף, לעברה, לשירותים או לרחצה, ועוד ציוד רפואי שיקומי מגוון. וזאת כדי שיוכלו הם להמשיך ולהחלים בבית, בסביבתם הטבעית, בחיק המשפחה והקהילה. הסלוגן העדכני של יד שרה הוא מחלימים בבית. ביד שרה זו לא סיסמה, אלא דרך חיים, ובשמה נבחרנו לייצג את ישראל במוסדות האום. אני שמח לשמוע, אדוני ראש הממשלה, שבעקבות הקורונה הנושא של אשפוז בית מקבל תאוצה על ידך. ואני רוצה לבשר לך, בשמם של אלפי מתנדבי יד שרה המושיטים יד לעזרה בחירום כמו בשגרה, ב-120 סניפי יד שרה בכל רחבי הארץ, אנו נמשיך ונפעל ונאפשר את ההחלמה בבית. יחד בעזרת השם ננצח את הקורונה ונחלים בבית. ברוכים תהיו.